חזרנו, תודה רבה שאתם איתנו. עכשיו אנחנו עם הסקר המיוחד של העולם הבוקר, של אושיק רושינק שמצטרף אלינו עכשיו. בוקר טוב. בוקר טוב. מנכ"ל מכון המחקר רושינק, ואנחנו עוסקים הבוקר בשאלה, אושיק, בעיקר מה חושבים בציבור הישראלי בכל הנוגע להפרות ההסכם של חמאס ואיך ישראל אמורה לנהוג, וגם בעצם על השלב הבא. אז השאלה הראשונה ששאלנו בסקר הייתה, האם מאמינים שחמאס יפורז מנשקו במסגרת ההסכם הזה? 4% חושבים שחמאס יפורז מנשקו, שיסכים למסור את הנשק. זה בעצם... 4% אופטימיים. 4% זה אופטימיים. כן, הרוב המכריע מעריך שבעצם חמאס לא יפורז מנשקו. עכשיו, זה מעניין, זה בעצם סוג של הפרה. וראינו שרוב הציבור תמך בעסקה, וגם העריך שיהיו כאלה. זה באמת מעניין. זה בעצם אומר שמה שהיה הכי חשוב מבחינת הציבור, זה קודם כל להחזיר את החטופים, בוודאי החיים, ואחרינו המבול, נכון. יוסי, אתה בתוך 4%? ממש לא. אני שמח שקלעתי לדעת גדולים וחכמים ממני, הציבור הישראלי. אני יודע, ואני מקווה הלוואי ואני טועה, אבל אני משוכנע שהחמאס לא יתפרק מנשקו מרצונו. מישהו יהיה חייב לפרק אותו. חמאס יפורק מנשקו, כמובן, לא יפורק. עכשיו, דרך אגב, חמאס יפורק מנשקו. שימו לב, יש פה מה זה נשקו. האם זה רקטות? האם זה קלצ'ניקובים? זה הכל, זה מנערות. שנינו יודעים שזה לא יקרה. אז אם זה לא יקרה, צריך לעשות את זה בכוח. שזה גם לצערי הרב, אם למדנו את הלקח של 7 באוקטובר. אם לא למדנו, אז באמת לא נעשה. אז באמת מה שאושיק אומר פה מאוד מעניין. נכנסנו להסכם הזה, גם ישראלים בתמיכה שלהם, בידיעה שאנחנו לא נקבל את מה שאנחנו רוצים, מלבד החטופים כמובן. אני מאוד מתחבר לניתוח. הדבר הכי חשוב, וראינו זה בסקרים, עשרות סקרים, הדבר הכי חשוב לחברה הישראלית היה בראש ובראשונה להחזיר את החטופים. ראינו זה 70-80%, כמעט בכל הסקרים, שזה היה הדבר המרכזי. נכון, בהחלט רוצים לפרק את החמאס, אבל אנחנו רואים את המציאות שמתפתחת, מציאות מאוד מאוד מורכבת, מאוד מאוד בעייתית. בהקשר הזה, אני מאוד ואופטימי. טוב, השאלה הבאה שלנו הייתה, מה ישראל צריכה לעשות אם חמאס לא ישיב את כלל החטופים? האם ישראל, דייקנו את זה אפילו בשאלה שלנו, בסקר, האם ישראל צריכה לחזור להילחם אם חמאס לא יחזיר את כלל החטופים? אז גם פה יש נתון מאוד מעניין, 66%, שזה רוב גורף, אוקיי? כשמגיעים ל-66%, זה כבר חוצה גושים. אי אפשר להגיע לרוב כזה מגוש אחד. אומרים כן, ישראל צריכה לחזור להילחם, במידה והם כל החללים, החטופים לא יושבו. גם זה מתחבר בעצם לערך המרכזי של עד החטוף האחרון. כי יש פה רוב שבעצם אומר, אם אנחנו על הנקודה המשמעותית הזאת לא מקבלים את הדרישה שלנו, יש המשך לחימה. עוד נתון מעניין, קבוצת הגיל שהכי תומכת בהמשך הלחימה זה הצעירים, 18 עד 29. עכשיו, בוא רגע נשים את הדברים בפרופורציות. הם, קודם כל, רוב החיילים... הם הלוחמים? הם הלוחמים, הם בעצם שכבת הגיל שהכי איבדה חברים, קרובי משפחה, וזה עניין הלאומיות שאנחנו רואים שהוא בעצם הולך איתנו כבר מאז 7 באוקטובר, והוא איתנו עד עכשיו. שני, ואולי זו הדרך היחידה באמת להשיב את כולם. תראי רותם, לא רק להשיב את כולם, גם לטפל בחמאס בצורה יסודית ומוחלטת. ברוך השם, אין לנו חטופים חיים בעזה. לדעתי ולדעת הרבה מאוד מהציבור, 66%. אין שום מניעה לחזור ולהילחם, ואפשר לחזור ולהילחם מבלי לחייב את החיילים שלנו. יש מניעה אחת כרגע, קוראים לה ארצות הברית והלחץ האמריקני, ובדיוק זו הייתה השאלה השלישית שלנו. האם לדעתכם ארצות הברית תאפשר לישראל לחזור להילחם, ששוב, זה קצת מצחיק כשאנחנו אומרים תאפשר, כי אנחנו מדינה עצמאית בסופו של דבר, אבל אנחנו מודעים למערכת היחסים, תאפשר לישראל לחזור ללחימה במידה שחמאס באמת יפר את ההסכם ולא ישיב את כלל החטופים. אז פה בעיניי יש את הממצא שהכי אמור להדאיג אותנו. פחות ממחצית
חושבים שארצות הברית תאפשר את זה, במידה ונרצה. יש לי הערכה שגם בתוך ה-45% הזה יש wishful thinking, הם רוצים להאמין שארצות הברית תאפשר לנו. אני חושב בטח בטווח ארוך, התחושה הזאת שהריבונות היא כבר לא בידיים שלנו, היא מאוד מאוד בעייתית להמשך הלכידות החברתית פה, והקיום שלנו זה נתון בעייתי. ראינו את הרכבת האווירית של הבכירים האמריקאים, סגן הנשיא ואנס, רוביו, וויטקוף, קושנר, הרמטכ"ל האמריקני מגיע עכשיו לישראל בסוף השבוע, המפקדה שהוקמה בקריית גת, אני חושב שהווקטור, הציבור הישראלי במידה רבה קורא את הנתונים, את תמונת המציאות בצורה נכונה. אני לא רואה את טראמפ מאפשר לנו לחזור להילחם, זו המציאות, ועם זה אנחנו צריכים לראות איך אנחנו מתנהלים כדי להשיג את כל היעדים, החזרת החטופים, פירוז החמאס, שזה בסופו של דבר... תמי, אני חייבת להודות שהנתון הזה הוא גבוה הרבה יותר ממה שחשבתי. 45% מאמינים שארצות הברית כן תהיה איתנו אם נחזור להילחם. אני חשבתי שזה יהיה הרבה פחות. אני מסכימה איתך בוא נאמר כך, יש את ה-wishful thinking, כמו שאושיק אמר, ויש מה שנקרא את המציאות עצמה. והמציאות עצמה מוכיחה את עצמה שהיא הרבה פעמים שונה ממה שחשבנו. למשל, אחד הדברים שאנחנו לא האמנו, שהחמאס יסכים להחזיר חטופים חיים עד הסוף. נכון. כולנו אמרנו, הוא לא תמיד נראית ישיר, כל החיים בחיים. תמיד הוא ישיר אצלו עוד חטופים חיים. אולי זה מוכיח גם אלמנט של לחץ צבאי פלוס מדיני. אני מסכימה איתך, אבל מצד שני, כאשר אנחנו מגיעים כבר לפרמטר המדיני, קשה מאוד מאוד לחזור אחורה. בטח ובטח כאשר אנחנו נמצאים בשנת בחירות. למה? כי כל הציבור באופן אוטומטי רוצה להתרכז בבחירות עצמן, ולא במה שקורה במלחמה. אושיק רושניק, תודה רבה לך על הסקר המאוד מעניין הזה. הנה עוד שורה ממנו. 2 מתוך כל 3 ישראלים בעד לחזור להילחם אם חמאס לא ישיב את כל חטופינו. זה נתון מאוד מעניין. תודה לך, אושיק. עכשיו אנחנו רוצים להגיד בוקר טוב לאלעד זוהר, תחזית מזג האוויר. שלום. היי, שלום, בוקר טוב. את מחפשת בשורות.